תקועים איתי, שעה רבע, לפחות, אסור לצאת, אסור זה. היי, צהריים טובים. לפני שאני אציג את עצמי ואספר לכם מה יש לי לתת לכם היום, בואו נעשה סקר קצר. למי מבין היושבים כאן יש טלפון מבוסס אנדרואיד. בהצבעה בבקשה. הבנתי. אייפוניסטים, לא להתחבא? 50. פחות או יותר. טוב, תוציאו את הטלפונים שלכם רגע אחד, תוציאו, יש לכם וי-פיי, אינטרנט, נכון? תוציאו אותם. ואני רוצה בבקשה שכולכם תיכנסו בבקשה לאתר הזה, www.menti.com. מה שאנחנו נעשה זה כדי להכיר אתכם קצת יותר טוב, אני רוצה לעשות אתכם איזושהי בדיקה קצרה, תכף אני אחזיר את השקף הזה שאומר את הקוד והמספר שאתם צריכים להגיע אליו. אוקיי, menti.com. זה יראה אתכם על הטלפון עם משהו כזה, ואז אתם צריכים להרכיש קוד. יש למישהו ניחוש מה הקוד שצריך להרכיש? 6-4-9. נכון מאוד. 6-4-9-5-5-9. ואז אתם צריכים מה שנקרא ללחוץ שם על הלייק. זהו, נכנסתם? אתם בפנים? בואו נראה כמה חבר'ה נכנסו. לא לפחד, הנה זה פה למעלה. Go to menti.com and use the code 6-4-9-5-5-9. יש כבר 16 איש שם בפנים. 17, 19, 20, 22. כל הכבוד. בואו נראה ככה, אתם כזה איזה 20, 30, 40, 50 איש. בואו נחכה לראות כמה. menti.com עם הקוד 6-4-9-5-5-9. הצלחתם? תכף אני אראה לך מה אני בודק. כשנגיע ל-40 אנחנו נתחיל. כל מי שעדיין לא יצטרף, תמיד יכול להצטרף, זה תמיד יהיה שם למעלה. בואו נעשה סקר קצר, שאלה ראשונה. מה שקרה עכשיו זה ששיניתי את השקף אצלי על המסך, הוא השתנה גם אצלכם. ואני רוצה שתדרגו קודם כל את עצמכם, עד כמה אתם דיגיטליים. כל אחד לעצמו זה שאלון אנונימי לחלוטין. או לא דיגיטלי בכלל, או דיגיטלי מאוד. איך אתם מרגישים בהתקנה ושימוש באפליקציות בין 1 ל-10? איך אתם באיתור מידע ברשת? ואיך אתם בהסתה לדיגיטל של עובדים ולקוחות? איך אתם מרגישים? האם אתם מרגישים בנוח שם או לא? אז בואו נראה את הממוצע, יש פה כבר 4 תשובות. בואו נראה, 5, 9, 13, הממוצע שלכם נראה טוב באיתור מידע ברשת, נראה טוב בהתקנה ושימוש באפליקציות. לגבי הסתה לדיגיטל של עובדים ולקוחות, הממוצע מתחיל קצת לרדת. כל אחד באופן אישי באמת שידרג את עצמו, אז על בסיס 45 דירוגים, זה המצב. אוקיי, בואו נתקדם. נתקדם לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא זאת, כל אחד באופן אישי בבקשה, מה הכלי הדיגיטלי שאתם משתמשים בו הכי הרבה ביום העבודה שלכם? כלי דיגיטלי שמה שנקרא פתוח כל היום ועוזר לכם לעבוד כמו שצריך, זה יכול להיות מה שאתם רוצים. כרום, סוג של כרום, נכון. גוגל, מובייל, גוגל, גוגל, לפטופ. אוקיי, אם יש לכם שמות של אפליקציות או כלים דיגיטליים שאתם עובדים איתם, זה גם טוב. מחשב, אקסל אני רואה כאן. בואו נראה, סקאץ', סקאץ' זה גם חשוב. אז יש לנו כאן בעצם פריסה של הכלים הדיגיטליים שאתם עובדים איתם. זה מאפשר לי גם להכיר אתכם טוב יותר. אוקיי, יש לנו 50 תשובות, בואו נתקדם. באופן אישי, כל אחד לעצמו, מהמקום עבודה שלו, מה האתגר שאתם מתמודדים איתו הכי הרבה, ואם היה דרך לשפר אותו, זה היה יותר טוב. עם איזה אתגרים אתם מתמודדים? לדוגמה, בארגונים אחרים אומרים לי ניהול זמן, או בניית מצגת, או טיפול בלקוחות, כל אחד בטקסט חופשי, מה האתגר שאיתו אתם מתמודדים? וכבר מתחילים לעוף פה תשובות, בואו נראה. פרוקסי, תראו אתגרים, לקום מוקדם בבוקר, investigating new issues. אוקיי, שינויים מתמידים, תעדוף משימות, אינטגרציה. אגב, מה שאתם רואים פה עכשיו מאפשר לארגונים לייצר שיחה קצת יותר מודעת, כי לפעמים בהרצאות כאלה לאנשים לא נעים להגיד בלייב, קשה לי לעשות אינטגרציה. אבל פתאום בשיחה דיגיטלית לאנשים הרבה יותר קל להוציא החוצה system understanding או ניהול זמן, אני רואה שחוזר פה. להניע אנשים, אז אוקיי, אלה אתגרים נחמדים. זה אתגר. חידה, באיזה שנה הוקמה AT&T? לא לגלות לאף אחד, כל אחד את הבחירה שלו ב-1795, ב-1885, ב-1915, ב-1965. באיזה שנה הוקם הארגון? לא לגלות לאף אחד, כל אחד לעצמו שיבחר מה נראה לו. כן, יש לנו פה כבר 3 תשובות, משרת. בוא נראה עם ה... או, 1965. בוא נראה מה אומרת חוכמת ההמונים על כל העניין הזה. הייתה שיצא מהגיבטית של המחוכמה. טוב, 45 תשובות, אני חושב שזה מספיק. 1885, האם אתם צודקים? כן, 1885. אכן, מי שענה אחרת, אגב, שימו לב לזה. שאלה אחרונה, איך זה ללמוד עם שאלון דיגיטלי? גרוע מאוד, נחמד או מצוין. תראו בעצמכם, תחצו סאבמיט, ובואו נראה מה קורה כאן. 17, 22, 31, כבר קוראת לכם הסתה לדיגיטל, זה הכל קורה פה הרבה יותר מהר.
Let's show the winner. בואו נראה מה בחרתם. זה מה שקורה בכל הארגונים, אל תעופו על עצמכם יותר מדי. נחמד. תגידו, מה זה? דרכם, רמז זה מ-1975. מה זה המכשיר הזה? רעיונות. אתם אנשי טכנולוגיה. מה זה? איך? וידאו. לא, זה לא וידאו. מחשב. לא, זה לא מחשב. מקרן. לא, זה לא מקרן. קלטת. קלטת איך? חבר'ה, זאת המצלמה הדיגיטלית הראשונה. פותחה ב-1975 על ידי סטיבן, סטיבן סאסון. סטיבן עבד בחברה שנקראת קודק. מה קודק יצרה? פילם. עכשיו, מתוך החברה עצמה קם בן אדם שמייצר מכשיר ואמר, היי, הנה מכשיר שלא צריך פילם, שלא צריך את הקור ביזנס של החברה. אז התגובה של המנהלים של סטיבן הייתה די מדהימה. הם אמרו לו, סטיבן, תקשיב, תקשיב טוב. קודם כל, לך הביתה. אל תספר לאף אחד על הפרויקט הזה, זה לא טוב לנו כל החדשנות הזאת. אבל החדשנות אי אפשר לעצור. ובשנת 1981 חברה אחרת בשם סוני פיתחה את מאביקה, מגנטיק וידאו קאמרה. זאת המצלמה שבעצם פתחה את הטרנד המטורף של מכירות של מצלמות דיגיטליות. מכירות של הפילם כמובן ירדו. עד הסוף הבלתי נמנע ב-2012 שבו מה קרה לקודק? פשטה רגל. הם החזיקו את החדשנות ביד ולא זרמו איתה. נעלמו מהעולם. נוקיה זוכרים? היה לכם טלפון כזה בבית? טלפון עם כפתורים, נכון? מסך שחור לבן, הייתם משחקים סנייק, נכון? נוקיה שלטה בשוק הסלולר. שנת 2007 הייתה שנת השיא במכירות של נוקיה, הם מכרו כמעט 500 מיליון מכשירים באותה שנה. אבל עוד משהו קרה ב-2007 בתחום הסלולר, מה קרה? אייפון, נכון, סטיב ג'ובס הציג לעולם מכשיר חדש בלי כפתורים בכלל. אפליקציות, מסך גדול, מחובר לאינטרנט. מכשיר מדהים. אבל התגובה של המנכ״ל של נוקיה, אולי פקק על הסובו, ב-2007, הייתה עוד יותר מדהימה. הוא בגדול אמר על האייפון, מוצר נישה, אנשים רגילים, ללחוץ הכפתורים, נראה לך שלחצו על מסך, מה פתאום? אולי טעה. המחירות של נוקיה ירדו החל מאותה שנה, אבל חדי העין ביניכם אולי שמו לב שעוד משהו ירד במחירות שלו החל משנת 2007, מה? מצלמות דיגיטליות, נכון. זה ממשיך עד היום, ההדהודים של הדבר הזה. עכשיו השנה חברת ניקון, יצרנית של מצלמות דיגיטליות, סוגרת את המפעלים שלה בסין. את מי מאשימה? Blames the rise of smartphones. אנשים מסתובבים יותר מדי בסמארטפון, אז אין לנו מודל עסקי. רגע, לקחת להם 11 שנה להבין שמשהו השתנה? יותר מזה, קנון, מחר עכשיו, ב-31 במאי, את המצלמת פילם האחרונה שלה ever. היא לא מייצרת יותר מצלמות פילם. יותר מזה, מי כאן קנה באינטרנט בהצבעה? מה קנית? זה האחרונה. סופר. מה אתה קנית? סופר. מה אתה קנית? מקסימים אתם. אז אולי בגלל אנשים כמוכם, טוי זרש פשוט את רגל עכשיו. בגלל שעברנו לקניות באינטרנט, המודלים העסקיים של החברות משתנות. אבל באותו זמן שבו חברות נסגרות ומפעלים פושטים רגל והכל משתנה, יש חברות אחרות שמייצרות מיליארדים. 25 מיליארד דולר במחירות. מי עשה את המספר הזה? אלי אקספרס, אלי בבא, נכון. זה קרה ביום הרווקים הסיני. מה התאריך של יום הרווקים הסיני? אתה רווק סיני? איפה זה תאריך? מה שתי יותר? 11-11, איפה אנחנו יכולים להתארי? זה יום חג לקניות באינטרנט. מה קורה כאן בעצם? התופעה שאני מדבר עליה נקראת disruption, הפרעה או שיבוש. אנחנו מדברים על כניסה של טכנולוגיה חדשה שמייצרת תעשייה חדשה ובדרך מוכיחת לחלוטין תעשיות שהיינו רגילים אליהם קודם. אנחנו חיים בתקופה של disruption, הרבה מאוד שינויים קורים סביבנו. לדוגמה, מכונית אוטונומית. מי הולך לאבד את העבודה שלו אם מכוניות ייסעו לבד? נהגי מוניות, אוקיי, מי עוד? נהגיות, או נהגים בכלל, אבל מי עוד? מורים לנהיגה. שוטרי תנועה, מעולה. מה לגבי תחום הביטוח, ביטוח רכב, מה הולך לקרות לו? מה לגבי החניונים? מה עם האיש הזה שפותח לך את הדלת בחניון? מה לגבי חניונים בכלל? אגב, זה יוצר חוויית חיים קצת אחרת. זה צולם מתוך טסלה, מכונית שנוסעת לבד. שימו לב לתגובה של האנשים שהם רואים לידם מכונית שנוסעת בלי נהג. ראשון, אתם נוסעים על הכביש, מפנים את הראש, טאק. יותר מזה, יצא לאחרונה חוק חדש, חוק שאומר שבזמן שאנחנו נוהגים, איפה העיניים שלנו צריכות להיות? על ההגה, נכון. אז הבחור הזה מנמנם. ישן. בזמן שהטסלה שלו לוקחת אותו בפקק. זה לא נגמר פה. מכוניות אוטונומיות הולכות לעלות על הכבישים תוך שנה עד 3 שנים. אתם יודעים למה? כוח מהר? כי יש מעל 20 חברות שעוסקות כרגע בפיתוח של מכוניות אוטונומיות. לא רק מכוניות אגב, גם אוטובוסים אוטונומיים. משאיות אוטונומיות. יש היום, כבר עכשיו, בהולנד כבר משאית זבל אוטונומית.
משאית שנוסעת לבד ומתקדמת ועוזרת לחסוך בכוח אדם. עכשיו, למה חשוב לתת לדיגיטל באמת את הכוח להחליט בשבילנו לפעמים? כי זה יכול לייצר מעגלי אבטחה או מעגלי שירות שלנו כבני אדם אין גישה אליהם. שימו לב לסרטון הקצר הזה ותבינו מאוד מהר על מה אני מדבר. רגע, אבל לפני שאני אעשה את זה, אני אגביר קצת את הווליום, חלק מחוויית המשתמש שלכם. מה שראיתם כאן עכשיו, זה שמתוך המכונית האוטונומית, שמעתם את הצפצוף הזה? המכונית זיהתה תאונה שהולכת לקרות לרכב שלפניה. זה ברמה הזו. יותר מזה, עוד טכנולוגיה שמשנה תעשיות זאת הדפסות לתנאימן. כבר עכשיו אנחנו יכולים בעצם להדפיס בשכבה על שכבה כל מיני מוצרים בעולם הפיזי שלנו, שייתנו לנו כל מיני פתרונות. לדוגמה, קרנית אנושית. כבר איברי גוף אפשר לייצר במדפסות לתנאימן. מה זה? אכלתם עכשיו, מה זה? פסטה, נכון. פסטה שמיוצרת במדפסת תלת מימד. למה הכוונה? אתה בעצם בונה מודל תלת מימדי שאי אפשר לייצר מה שנקרא בייצור המוני, אוקיי? איזשהו דגם ככה מאוד מאוד ספציפי ויפה. ממה עשויה פסטה אגב? מאיזה חומרי גלם? קמח, קצת קמח, נכון? אז עשויה קצת קמח, קצת מים, אולי, אולי ויטמינים ספציפיים לבן אדם ספציפי, ובעצם במדפסת תלת מימד, בשכבה על שכבה של פסטה, של אוכל. למה לעצור בפסטה? מה זה? בית שמודפס, זה מדפסת תלת מימד. במקום קמח ומים, בטון. שכבה על שכבה של בטון. זה גם קורה כל כך מהר, זה קורה תוך 24 שעות. כלומר, אין בית, יש בית. אם כבר עושים בית, בואו נעשה אותו חכם. יש את המושג הזה שנקרא ה-Internet of Things. מי כאן שמע את המושג ה-Internet of Things? להצבעה בבקשה? הבנתי. כדי להבין את ה-Internet of Things, למי שככה לא איתנו, היום אנחנו חיים בתקופה שנקראת The Internet of People, האינטרנט של האנשים. אנחנו מתקשרים אחד עם השני דרך האינטרנט. ה-Internet of Things אומר שמכשירים יתקשרו אחד עם השני, תמיד תתקשיב את הדוגמה שהמקרר אצלי בבית, נכון? יבין שנגמר לו החלב ויעשה הזמנה אוטומטית בסופר, כבר לא צריך לקנות בסופר את הדבר הזה. מה ששוכחים לספר לנו, שהסופר, המחסן, נשלח הודעה לרחפן שיבוא ויקח את החלב הזה ויעשה משלוח אליי הביתה. אז אם אני כבר שם חבילות על רחפנים ועושה disruption בכל תחום המשלוחים בעולם, למה לא לשים אנשים על רחפנים ולעשות disruption בתחום התחבורה בעולם? במקום לעמוד בפקק, אני ארחף מעל הפקק. יותר מזה, זה יהיה רחפן אוטונומי. אני אשר לרחפן, אתה תשר לרחפן לפניי, אבל אצלי בקלנדר יש פגישה לפניך. הרחפן שלך ייתן לי לעבור. זה ברמה הזאת. אנחנו מדברים על עיר חכמה שהכל מחובר בה כל הזמן. אנחנו מחברים את עצמנו לאינטרנט אוף תינגס. למי יש כאן שעון חכם שמודד לחץ דם, דופק? מה מודד השעון שלך? צעדים, לחץ דם, דופק, כל הנתונים האלה. מה מודד שלך? גם, דופק. יש דופק? דופק? השעון אומר שקט? אוקיי, סבב. למה לעצור בשעון? למה לא בגד חכם שמנטר את כל הגוף שלנו כל הזמן ושלח הודעה לרופא? או מייצר לנו פוליסת ביטוח שמתאימה בדיוק למצב הבריאותי שלי? יותר מזה, זה גם לא כזה מדע טילים. יש עכשיו מעיל חיישנים שיכול להבחין לכם דלקת ריאות, בלי רופא ובלי רנטגן. אופ, disruption. מה יעשו הרופאים והרנטגנאים? עוד טכנולוגיה שכדאי לכם להכיר, נקראת augmented reality או מציאות רבודה. מילה אחרת בעברית לרובד? שכבה. שכבה. אתם חדים היום, אני אוהב את זה. שכבה דיגיטלית על המציאות. למה הכוונה? כדי לראות שנייה אחת שכבה דיגיטלית על המציאות, מה שאני אעשה זה, אני אשתף אתכם בטלפון שלי. אנחנו ניכנס רגע אחד לטלפון ובואו נראה רגע אחד שכבה דיגיטלית על המציאות. אז מה שאומרים עכשיו זה הטלפון שלי, אוקיי? כשאני מזיז משהו זז גם על המסך. בואו ניכנס רגע אחד לאפליקציה שתראה לנו augmented reality או שכבה דיגיטלית על המציאות. קודם כל, הנה המציאות. היי, הנה אתם. בואו נראה שכבה דיגיטלית על המציאות. מה יש לי על הראש? כסדה, היא לא באמת שם, היא בשכבה דיגיטלית על המציאות. בואו ניקח רגע אחד את המשקפיים האלה. אתם יודעים, מעניין אותי איך אני אראה עם זקן. כדאי לי לגדל זקן, לא כדאי לי לגדל זקן. מתאים, לא מתאים. איך אתה נראה עם זקן? הקלות הזאת שבה אנחנו יכולים להקרין שכבה דיגיטלית על המציאות הולכת לשנות תעשיות שלמות. הנה לדוגמה, אפליקציה של אמזון. מה אפשר לעשות באפליקציה של אמזון? קניות. אבל הפעם אנחנו נוכל לעשות קניות אחרי שאני רואה בשכבה דיגיטלית על המציאות את המוצר שלי. לחצתי כאן על האייקון של המצלמה. אצלי על הטלפון, אז אוקיי, הנה המצלמה נפתחה לי וכו'. יש כאן למטה שתי מילים. See more. אז בואו נראה עוד. AR view. מה זה AR? ראשי תיבות של? augmented reality, נכון. אז בעצם עכשיו נפתח לי כל הקטלוג של אמזון. אני יכול להתחיל לבחור במוצרים. בואו נלך ל-chairs נניח, אוקיי? כיסאות. בואו נראה, אני רוצה לרהט פה מחדש את החדר, להביא איזה כיסא חדש לכאן. בואו נראה אם הכיסא אור הזה יתאים לי. אז בואו נניח אותו כאן רגע אחד.
אוקיי, אז יש גם עכשיו כיסא אור, אני יכול להזיז אותו, לסובב אותו. אני יכול אפילו לראות את הצל שלו, אוקיי? הוא לא באמת כאן, הוא בשכבה דיגיטלית על המציאות, אוקיי? אני יכול להסתובב סביבו, לראות אם הוא מתאים במעבר, עובד, לא עובד. כלומר, כל הדברים האלה, זה לא רק האוגמנטד ריאליטי, הוא באמת שחור, אז אולי באמת, אולי ניקח כיסא אחר דווקא. בואו ניקח את הכיסא הזה, הירקרק. נתיר אותו? מתאים לי פה לעיצוב. אוקיי? אפילו עם קרית קטנה יש עליו. זה הרעיון. יותר מזה, שכבה דיגיטלית על המציאות הולכת לשנות את הדרך שבה אנחנו חווים את העולם. שכחתי. זו אפליקציה שהראו לי לפני כמה ימים, שנקראת יוקם. יוקם. היא יכולה לשים עליך כל מיני אקססוריז וכולי. הנשים ביניכם, לא שיש פה הרבה, כן? אבל הנשים יאהבו את זה, כי אתם יכולים לשים על עצמכם איפור בצורה דיגיטלית. מתאים לי ריסים ארוכים, מתאים לי אייליינר כזה, אייליינר אחר. טוב, אני צריך להזיז את זה. אוקיי. הבחור הזה צריך טיפול שיניים, זה נכון, אבל כמו ששמתי עליך זקן, הוא יכול לראות בשכבה דיגיטלית על המציאות, איך הוא יראה אחרי הטיפול. זה בדיוק הרעיון. נעליים אוהבים? יש אפליקציה בשם זייפר, שיכולה לשים לכם נעל בצורה דיגיטלית על המציאות, כשאתם יחפים. למה הכוונה? אתם בוחרים את הנעל שאתם רוצים, פשוט רואים אותה על המציאות ומחליטים, רגע, אני רוצה שחור, אני רוצה אדום, אני רוצה ירוק. הרי גם ככה אתם לא מעניין אתכם אם זה לוחץ לכם או לא, כי אתם קונים את זה במידה שכבר קניתם פעם, והם פשוט קונים בדיגיטל כל הזמן. כל הבגדים שלנו אנחנו נוכל לראות באוגמנטד ריאליטי. אחרי שהבנו את הנושא של מציאות רבודה, ובכלל הבנו שהדיגיטל זה באמת נחמד, יש כמה אתגרי אבטחה שצריך לקחת בחשבון. צ'קפוינט חשפה שהשואב האבק של LG יכול לרגל אחריכם. למה הכוונה? מה יש כאן? מה זה השני עיגולים האלה בשואב? מצלמות. למה שואב אבק צריך מצלמות? לא להתקל ברהיטים, לא לפה במדרגות, נכון? אבל השואב הזה הוא יותר משוכלל, יש לו גם מיקרופון. יכול לדבר אליו, להגיד לו שואבי, חדר ילדים, 5 דקות. הוא ייסע לחדר ילדים, נקד לו 5 דקות, ויחזור להם, זה הטעינה שלו. מה שיפה, זה שהשואב הזה גם מחובר לאינטרנט של הבית, כדי שתוכל להפעיל אותו מהטלפון, אינטרנט of things, נכון? אז אם יש לכם מצלמה ומיקרופון שקוראים לאינטרנט כל הזמן, אפשר לחדור ולראות ולשמוע את מה שקורה אצלכם בבית. יותר מזה, אפשר אולי ללמוד משהו קטן ממרק, מרק צוקרברג, המנכ"ל של פייסבוק. הייתי בחברה אחת, אמרו לי, המנכ"ל של מייקרוסופט. המקרה של פייסבוק, בתמונה תמימה לחלוטין שהוא העלה לרשת החברתיות, אנשים שמו לב שעל הלפטופ שלו, את מה הוא מכסה? מצלמה ו... מסך של המיקרופון, זה בדיוק העניין. הרעיון הוא כזה, לא רק מצלמות ומיקרופונים יכולים לייצר חדירה לפרטיות שלנו, אפליקציות, מכירים? זאת אפליקציה בשם רימיני. האפליקציה הזאת מאפשרת לגננות ומורים להיות בקשר עם ההורים, ולשלוח תמונות, והנה הילד עובד יפה בקבוצה וכו'. long story short, האפליקציה נפרצה, ומיליוני תמונות של ילדים, ופרטים של 100,000 הורים פשוט דלפו לרשת. הפרטים שלנו, ברגע שהם דיגיטליים, הם לא מאובטחים יותר. זה state of mind שחייבים לזכור. גם שוק העבודה משתנה, אני לא יודע כמה פעמים יצא לכם לראות את ההודעות האלה בעיתונות, האם המקצוע שלי בכלל יישאר רלוונטי עוד 20 שנה. יותר מזה, יש אתר שכדאי לכם להכיר, שנקרא Will Robot Be Your Boss. מישהו כאן מכיר את האתר הזה בהצבעה? בואו ניכנס אליו רגע אחד ונראה אם Robot Be My Boss. אני נכנס רגע אחד לאתר הזה, כן, איזה עבודה אתם רוצים לבדוק? פרוגרמר. פרוגרמר. בואו נראה. No worries, you're good. 48% chance of being replaced by a machine ו-39% chance of having a robot boss. בואו נראה מי צריך אולי לדאוג יותר. בואו ננסה רגע אחד, banker. Oops, you're about to lose your job. Banker, 99% of being replaced by machines. 34% chance of having a robot boss. זאת אומרת שזה אתר שמאפשר לכם לדעת מה הולך איתכם, או לראות איזה נתיב תעסוקתי כדאי לכם לבחור. אגב, 65% מהעבודות שבני דור הזד יעבדו בהם, אלה שעובדו בשנת 2000 ואילך, העבודות שלהם עוד לא הומצאו בכלל. זה יכול להיות אדריכל אוגמנטד ריאליטי. או כל מיני עבודות באמת שאנחנו לא מצליחים לחשוב עליהן. אגב, כדי לקבל הצצה קטנה לעבודות של העתיד, מי כאן היה משלם כסף כדי לראות אותו משחק? לא בארץ, כאילו להגיע. אבל מי היה משלם כסף כדי לראות מסי משחק בכדור? כן? יפה, יש פה כמה אנשים. מי כאן היה משלם כסף כדי לראות אותו משחק? מי זה? לא, זה נינג'ה, נכון. נינג'ה הוא גיימר. הוא יושב כל היום בבית, משחק במחשב. מה שיפה זה שנינג'ה, הבחורצ'יק הזה, בזמן שאתם עושים את מה שאתם עושים, מרוויח $350,000 בחודש מהשידור של המשחקים שלו ברשת. יש לו 100,000 סאבסקרייברים.
100,000 איש שמשלמים 3.5 דולר לחודש כדי לראות אותו משחק פורטנייט וללמוד ממנו. למה אני אספר לכם את זה? כי אם הילדים שלכם באים אליכם ואומרים, אמא, אני רוצה להיות יוטיובר, תגידו להם, אין בעיה, ילד, דרוץ על זה, לך, אני לא מבינה לזה כלום. תעשה מה שאתה חושב, כי אני לא יודע מה מהעבודות שיכניסו לך כסף בעתיד בכלל יהיו. אז מה אני רוצה לדבר איתכם היום? אני רוצה לדבר איתכם על העצמה דיגיטלית. איך אפשר לרתום את כל השינויים הדיגיטליים האלה, גם לארגון שלכם, גם לחיי היום-יום שלכם, וגם לדרך שבה אתם מתכנתים ומתכננים את המוצרים הבאים שלכם. אני קוראים אלעד עמון, אני יועץ דיגיטלי ומדריך עסקים, אני עובד היום עם כל מיני חברות בארץ ועוזר להם לעשות הסתה לדיגיטל. לחשוב קצת יותר דיגיטלי, ויש לי 3 מטרות לשיחה שלנו היום. מטרה ראשונה זה שנכיר את התרבות הדיגיטלית, את העולם הזה שאנחנו חיים בו היום, את המאפיינים שלו והניואנסים שלו. אני רוצה שנחווה ביחד שיפור טכנולוגי, אנחנו נבין קצת אחרת איך להשתמש במכשירים האלה שלנו, ואיך משתמשים בהם, משתמשי הקצה. ואני מניח ששתי אבני יסוד האלה יעשו לכם איזשהו שינוי תפיסה לגבי הדרך שבה תשתמשו בדיגיטל ותחשבו על דיגיטל אחרי שאני אפרד עוד 45 דקות בערך. נעשה את זה בצורה של מסע דיגיטלי, יהיו בו 3 תחנות, נתחיל עם תרבות דיגיטלית. איך הגענו מההומו סאפיאנס להומו סלפונוס? איך זה קרה? האמת, זה די פשוט. הדיגיטל נמצא בכל מקום, באמת בכל מקום. אנחנו מחוברים כל הזמן, חלקנו אפילו עכשיו, נכון? איך היינו וואטסאפ כל הזמן? הוא מחובר בכלל עם לפטופ. אנחנו יכולים במעגל חברתי הרבה יותר רחב. יש לנו בחירה אינסופית, זה ה-state of mind שלי. גם כלקוח, גם כעובד. אני לוחץ על כפתור, אני מעביר כסף, אני לוחץ על כפתור, אני שולח הודעה, לוחץ על כפתור, רואה סרט. ויש לי את הטכנולוגיה שמאפשרת את כל זה אצלי בכיס. אבל כדי להשתמש בדיגיטל יותר נכון וכדי לתת חוויה דיגיטלית נכונה יותר, אנחנו צריכים לזכור את 5 אבני היסוד של תרבות דיגיטלית. האבן הראשונה, פרסונליזציה. מה זה פרסונלי בעברית? אישי. אישי. העולם הדיגיטלי מתאים את עצמו אלינו באופן אישי. בואו נראה דוגמה קטנה. תוציאו את הטלפונים שלכם. הם בחוץ כבר? ברור שהם בחוץ, אתם מחוברים כל הזמן. בואו ניכנס לגוגל שנייה אחת, אוקיי? תכנסו לגוגל, גם אני אכנס לגוגל אצלי. ובואו נעשה רגע אחד חיפוש. כולנו עכשיו הולכים לעשות את אותו חיפוש. בואו נהיה רומנטיים קצת. בואו נחפש משלוח פרחים. אוקיי, חפשו רגע אחד בגוגל, משלוח פרחים. נחצו על סרץ' ובואו נראה מה תוצאות החיפוש שקיבלתם. אז מה שקורה, בואו נראה, מקום ראשון בגוגל, אני עשיתי משלוח פרחים, מקום ראשון בגוגל, אנחנו כולנו באותו מקום, באותו זמן, משלוחי פרחים טריים, החל מ-75 שקלים, מקום ראשון, גם אצלכם זה מקום ראשון, נכון? לא, למה לא? מה אצלך מקום ראשון? פלאוור מה? פלאוור וואטאבר, אוקיי, משהו אחר. בואו נראה תוצאה שנייה, אוקיי? תוצאה שנייה, there for you, במבצעים מדהימים, שירות מהיר, תוצאה שנייה בגוגל, גם אצלך זו תוצאה שנייה? גם אצלכם? כן. ככה ככה, מה אתם חווים פה? אתם חווים פה את הפרסונליזציה, באמת ההתאמה הזאת. אבל תגללו שנייה עוד טיפה למטה בתוצאות, תגיעו למפה. אתם רואים את המפה הזאת? מה יפה, מה זה המפה הזאת? של איזה אזור זה? של שאני נמצא, של המגורים? של חז המגורים, אתה גר פה ב-AT&T? אוקיי. יש לי עוד שאלה אליך. מה האזור מגורים שלך אגב? אשדוד. אתה חולק את הג'ימייל שלך עם מישהו? זה כאילו ג'ימייל מייל משפחתי כזה? יש עוד טלפון בעולם שמחובר לג'ימייל הזה? אוקיי. מעניין איפה הם. למדת את הראש? מה שיפה זה שעושים לנו פרסונליזציה גם לפי המיקום שלנו, אבל אנחנו נדבר על זה עוד מעט, עוד טיפה. בואו נתקדם רגע אחד, אחרי שהכרנו בקצרה את הפרסונליזציה וראינו שיש התאמה של תוצאות החיפוש לפי המיקום הפיזי שלי, מה זה האתר הזה? מה אפשר לעשות בבוקינג? מה להזמין? חופש, מלונות, יש פה הרבה אנשים שהיו רוצים לעשות את זה עכשיו. אני נכנסתי עכשיו לבוקינג, רשמתי לונדון, כי אני רוצה לטוס ללונדון. מה קורה החל מאותו רגע? פרסונליזציה, זה מה שקורה בכל מקום שאני גולש באינטרנט, יש לי בוקינג ללונדון, אבל לא סתם בוקינג ללונדון, בישח, בעברית, לא בלי הלב, אם הייתי פולני, זה היה בזלוטי, זה הרעיון. הפרסונליזציה הולכת לעבור להיות היפר פרסונליזציה, זה המכשיר S9 של סמסונג, הוא יכול לאפשר לכם לייצר אמוג'י של עצמכם. בסדר? פשוט על ידי זיהוי פנים, והוא באמת מייצר משהו שאשכרה די דומה כשחושבים על זה. זה מה שהוא ייצר לי, לא כל כך מבין למה, אבל זה המצב. זאת אומרת, במקום הסמיילים הצהובים הרגילים, אתה יכול לשים פרסונליזציה באמוג'י משלך. ספוטיפיי, המערכת שמאפשרת לכם לשמוע מוזיקה, היא לומדת את הטעם המוזיקלי שלכם, ובעצם נותנת לכם שירים שאולי אתם לא מכירים. פרסונליזציה. טיפ קטן לגבי פרסונליזציה. איך כל המערכות האלה יודעות מה אנחנו עושים ומתי אנחנו עושים את זה? כל נגיעה שלנו בדיגיטל מתועדת.
ואם יש לינק אחד, קישור אחד שכדאי לכם לקחת מהסשן הזה, זה הקישור הבא. על כל אחד מאיתנו יש מפת מידע אישי, אני רוצה לתת לכם את המפתח למפת המידע האישי עליכם. My Activity, מה זה My Activity בעברית? הפעילות שלי. myactivity.google.com. מי מבין היושבים כאן נכנס בשבוע האחרון ל-myactivity.google.com? אחד, שניים, נכנס לאתר אולי פעם. למה כדאי לכם להיכנס לשם? כי מה שאתם תראו, קודם כל לדעתי, יהמם אתכם, כי אתם תראו איזה מידע יודעים עליכם וכמה. זה ה-My Activity שלי. אתם בעצם רואים באיזה שעה נכנסתם לאיזה אתר, איזה אפליקציה פתחתם על הטלפון שלכם. פתחת את הוואטסאפ, הלכת לסמסונג גלרי שלך, לגלריה פתחת, הלכת ליוטיוב, איזה סרטונים ראית ביוטיוב, ואז, עוד פעם יוטיוב, ואז רוטר, ואז גוגל דרייב, ואז עוד פעם ג'ימייל, ואת המצלמה פתחת 5 פעמים. כל הדברים האלה מתועדים עליכם כל הזמן. זה מה שמאפשר לארגונים בעצם לעשות באמת פרסונליזציה ולדעת מה מעניין אתכם, מתי מעניין אתכם. פתחת פייסבוק ואז הלכת לאיביי, מה עניין אותך באיביי? ואז פתחת את הווייז כי ניווטת מאיפשהו לאנשהו? הכל מתועד. זה מוביל אותי אגב לאבן השנייה. האבן השנייה נקראת קסטומיזציה. כן, זה מוביל אותי לאבן השנייה, כל פעם שואלים אותי, אפשר למחוק את זה? תכף תראה איך. מה זה אומר קסטומיזציה? שימו לב מה קרה לכם. חלקכם אמרו, רגע, אוספים עליי מידע, אני רוצה לשלוט בזה. זאת האבן השנייה. אני רוצה להשפיע על הדיגיטל. הקסטומיזציה בעצם מאפשרת לי לייצר חוויה דיגיטלית, מצד אחד התאימו אותה אליי אוטומטית, לא ביקשתי, מצד שני אני רוצה שליטה עליה. איך זה קורה השליטה הזאת? תגידו, מה זה הסימנים האלה? איך? סטינג, נכון? בעברית, הגדרות ותפריטים. הלקוחות שלכם מחכים להגדרות והתפריטים האלה. הם רוצים קסטומיזציה, הם רוצים את הדרך לשלוט בזה. לדוגמה, זוכרים את גיליון התנהגות, נכון? איפה היית ומה עשית? מה יש כאן על כל פס כזה? רואים את ה3 נקודות האלה? אחת מהאופציות היא מרחק. יש שם גם אופציה למעלה שנקראת מרחק הכל. יותר מזה, באיזה דפדפן אתם משתמשים? כרום, כן, כולם אמרו כרום. אם לפני 40 שניות הבנתם שכל נגיעה שלכם בדיגיטל מתועדת, יש לנו אפשרות היום שנקראת גלישה בסתר, גלישה מתחת לרדאר. מי כאן גולש בסתר בעצמה בבקשה? הבנתי, מעולה. אז יש לנו באמת תפריט שמאפשר לי גלישה בסתר, וגלישה בעצם במצב שלא מתעד את מה שאני עושה. יותר מזה, זה יכול לשפר את חוויית החיים שלנו. שימו לב לזה, TED, מה יש ב-TED, באתר TED, מה אפשר למצוא שם? הרצאות. הרצאות אפילו די מעניינות. בואו ניכנס שנייה אחת לאפליקציה של TED, ונראה מה היא מאפשרת לי לעשות בקסטומיזציה. הנה TED שם למעלה, לבן ואדום, יש כאן הרבה מאוד הרצאות. אל תדאג, אני משנה את כל ההרצאה, אל תפחד. יש כאן את התפריט, 3 נקודות, לחצתי עליו. מה נפתח לי? הגדרות. בואו נגדיר. באיזה שפה הרצאות בטד, דרך אגב? אנגלית. אנגלית, נכון. אבל בתוך ההגדרות יש כאן אפשרות שנקראת שפת הכתוביות. זאת אומרת שאני יכול לבחור אם כל הכתוביות יהיו בפולנית, בפורטוגזית, בעברית, בערבית, בפנג'אבית. אני מחליט לעצמי, אני שולט בדיגיטל. יותר מזה, מה המשאב? מה המשאב הכי יקר לכם בחיים אחרי בריאות? וי-פיי. אחרי וי-פיי? בטריה, זמן. מה שיפה זה שהעולם הדיגיטלי יכול בקסטומיזציה לאפשר לכם לחסוך זמן. תראו את זה, אני אכנס רגע אחד לפרויקט שנקרא אבני פינה. זה פרויקט של האוניברסיטה העברית בירושלים. מה שהם עשו זה צילמו בווידאו, קורסים שלמים. זה מסודר פה ממש לפי א' ב', יכולים ללמוד מהבית מה שאתם רוצים. בוא נראה, פילוסופיה של המדע וכימיה כמשחק לגו, זה מא' עד ת', סימטריה וצפונות ים המלח. תורת המשחקים אפילו יש פה, פרופסור ישראל אומן, זוכה פרס נובל. בוא נלמד רגע אחד, זה פרופסור אומן. אז הנה יש לנו כאן את שיעור מספר 16 ושיעור מספר 15, כל השיעורים, 14, 13, הבנתם את הראש? בואו נראה שיעור אחד, שנייה אחת. בואו נכנס פה רגע לשיעור 13, נגדיל קצת את המסך. ישראל, תלמד אותנו משהו. התקשרות בין בני אדם שונים, התקשרות פרטית. אוקיי. תגידו, כמה זמן הוידאו הזה? 7:08. אבל קסטומיזציה, איפה יש פה תפריט, הגדרות, איפה זה נמצא? גלגל שיניים, אנחנו רואים גלגל שיניים, אנחנו לוחצים עליו. ספיד, מה זה ספיד? מהירות, ישראל, דבר פי 1.5 יותר מהר. עכשיו, הם החליטו למכור את זה. די, אנחנו עדיין מבינים מה הוא אומר, אבל עדיין זה בדיוק יותר. ישראל, יש לך עוד. מתכנן פי 2. הוא סדרה של מכרזים, למכור את התדירויות האלה במכרזים. זאת אומרת שלקחתי סרט של שעה ועברתי על סרט של חצי שעה כי זה מה שמתאים לי. למען הסר ספק, זה
הנורמליות. והמודלה הייתה שהדבר... פתאום העולם פתאום, מבחינת אוכלוסיית העולם. למה? רוצים לבדוק, הפוסט של אתמול בערב, מי עשה לייק, מי עשה וואו, מי עשה לב. אגב, החבר'ה צעירים יותר עושים את זה במולטיטאסק, עושים את זה תוך כדי. אני רוצה שתקדישו 3 שניות לתמונה הבאה. את מי הם מצלמים? את עצמם. את עצמם. איך זה נקרא התמונה הזאת? סלפי. הם כולם עם הגב להילרי קלינטון. נעים לכם שעומדים מולכם ככה? בואו נצטלם. חבר'ה, הסלפי מוד הזה יצר לא שיבוש, כן, שיבוש בעצם, אבל איזשהו שינוי, גם בהיבט של שירות לקוחות. הלקוח כל הזמן רואה את עצמו במרכז. קחו לדוגמה את אדם. אדם זה בחור בן 16, שנסע ברכבת של 7:30 בערב בבריטניה לגלזגו. נסע, באמצע הרגיש קצת לא טוב, היה צריך ללכת לשירותים. הלך לשירותים, עשה את מה שעשה. כשהוא סיים, הוא בשירותים, באמצע הרכבת הנוסעת, פתאום הוא שם לב שאין נייר. מה אדם עשה? אדם, בסושיאל מוד, אני במרכז, שלח את הטלפון שלו ושלח הודעה בטוויטר לחברת הרכבות. I've just had a reasonably large poo and there is no toilet roll left on the Virgin trains, תיאג אותם, של 7:30 from Houston to Glasgow, please send help. מה שצריך להעיר אתכם זה שתוך 2 דקות הם ענו לו. Which coach, אדם? באיזה קרון אתה נמצא? Jay, thank you. We'll send someone. אנחנו נשלח מישהו. 4 דקות לאחר מכן. אדם, here is your toilet roll. זה customer service שהלקוחות ב-2018-2019 רוצים לקבל. הם רוצים שתהיו זמינים להם 7 ימים בשבוע, 24 שעות. אגב, זה משנה משהו באיך שחברות חושבות ומתקשרות. מה זה שני הסימנים האלה? WhatsApp ו-Messenger. כמה הודעות ביום נשלחות בעולם? נו נספר. אוה, כמה זה אוה? מיליארד, כמה מיליארד? 3 מיליארד. 60 מיליארד. 60 מיליארד הודעות ביום. היי, מה קורה? בהכרה? כזה. למה זה חשוב בתור ארגון להבין את זה? הנה אתר שנקרא פיזבק. אתר שעוזר ללקוחות לחסוך את העמלות שהם משלמים לבנקים. בואו נתחיל לחסוך. לחצתי, מתחילים לחסוך. אוקיי, נפתח לי, צ'אט. עולה מולי. איילה, היי, אני איילה, מנהלת לזה, המטרה שלנו לעזור לך לחסוך, אני אלווה אותך בהצטרפות אלינו. אני שואל את איילה, תגידי, איך אתם עוזרים לי? היא מתחילה לאכול לי את הראש, אנחנו משווים את הזה, על הבסיס הזה, נעשה ככה, נעשה... איילה, היא אמיתית? לא. לא, איך זה נקרא? בוט. בוט, צ'טבוט, נכון. אחרי זה disruption, טכנולוגיה חדשה שמייצרת תעשייה חדשה לגמרי. אפילו המנכ"ל של דויטשה בנק אומר שבוטים יכולים להחליף חצי מה-100,000 עובדים שלו. לשם זה הולך. אגב, יש לי חדשות טובות בשבילכם. יש לפעמים אנשים שאוכלים לכם את הראש בהודעות, נכון? שאוכלים לכם הודעה ואתם אומרים, אני כוח לדבר איתו. גוגל הולכת להוציא אפליקציה בשם ריפליי. האפליקציה הזאת זה בוט שיושב על הטלפון שלכם, והוא בעצם יענה במקומכם להודעה של הבן אדם. אז זה לא רע. אבל הסוף שלה גם יכול לקרב אותנו. תראו, מצד אחד, לכל אחד מאיתנו יש טלפון, חיבור לאינטרנט, מצלמה. יש שם אפשרות להיות Be My Eyes. למה הכוונה? זה פרויקט מדהים שמאפשר לכל בן אדם מכל מקום בעולם לסייע לאנשים שלא רואים טוב. למה הכוונה? בן אדם שלא רואה טוב, יש לו את Be My Eyes, הוא יכול לצלם סיטואציה באותה תמונה. כל מי שיש לו Be My Eyes והגדיר את עצמו כעוזר, מקבל את ההודעה. עכשיו זה ראשון זוכה שאני בוכה. הראשון שלוחץ יכול לעזור לסיטואציה. ואז יש שיחה קולית. Which one is the tomato? ואז אתה אומר לו, the one on your right. טק, עזרת לבן אדם. תגיד, has the milk expired? No, you have 2 more days. זאת אומרת, אתה יכול גם להתחבר עם אנשים מכל מקום בעולם. זה יוצר חוויה של עזרתי למישהו משהו, מתישהו. אבל יש לזה גם קצת אפל. בסין עכשיו יש ניקוד חברתי, social score. הרעיון הוא כזה, אם אתה עושה פעולות שהמדינה מחליטה שהן סושיאליות או לא סושיאליות, אתה מקבל ניקוד. זאת אומרת, אם אתה קונה משחקי מחשב, אתה לא סושיאלי. ואם אתה קונה חיתולים, אתה סושיאלי, אתה עם רגש אחריות וכו'. זאת אומרת שכל אחד בסין, החל מ-2020, הולך להיות עם מד כזה על הראש שלו, לא על הראש, אבל בטלפון, שאומר, אתה סושיאלי יותר או פחות. המון המון דאטה שנאסף על כל אחד מאיתם. טיפ קטן לגבי הסושיאל, מה זה? אמוג'י, נכון. המוח האנושי שלנו יודע לזהות רגש לפי פנים. אני שמח, אני כועס, אני לא מבין. אז המוח שלנו יודע לזהות פנים, להצמיד להם רגש, אבל אין לנו מושג אם מה שמחייך לנו זה בן אדם או אייקון. זה אותם אלמנטים בראש שמופעלים. למה זה חשוב? כשאתם מקיימים שיחה עם לקוח, או שיחה בסושיאל באופן כללי,
תמיד תוסיף איזשהו אייקון כזה, כי האייקון הזה גורם לבן אדם שמקבל את ההודעה, עם האייקון, לחשוב עליכם כידידותיים יותר, אנושיים יותר, רגישים יותר, רק בעצם זה ששתלתם לו במוח והפעלים את הטריגר הזה של זיהוי רגש. אבל רביעית, אנחנו מתקדמים לסוף של החלק הראשון, מובייל. מובייל לא בהקשר של טלפון, בהקשר של ניידות. מה שנסתבר זה שלפני 5 שנים, 2013, יותר אינטרנט התחיל לזרום דרך מכשירי סמארטפון, דרך מובייל. מה שיפה זה שהשנה 70% מאוכלוסיית העולם מחוברת עם סמארטפונים. היום סמארטפון עולה $10, $15, עם אנדרואיד מלא וחיבור ואפליקציות ווי-פיי. כל הקניות, 62% מהקניות באונליין מתבצעות ממכשירים ניידים. את הסופר הזה שעשיתם, איך עשיתם אותו? מהמחשב? הכל מהמובייל. אז אתה ב-40, אתה ב-38%. מה, למה לא במובייל? לא נוח. לא נוח. אז כדאי שזה יהיה גם נוח למובייל. כי לשם זה הולך. אנחנו אפילו צריכים, יכולים לעשות מה שנקרא טלפורט, אני לא צריך לצאת מהבית, אני אעשה וידאו צ'אט עם הרופא שלי, או אני גם מחובר עם מחשוב לביש, נכון? יש לי את השעונים האלה שיודעים איפה אני נמצא כל הזמן. טיפ קטן לגבי המובייל. אני לא יודע עד כמה אתם מודעים לזה שהמכשיר שלכם עוקב אחריכם כל הזמן. לדוגמה, אני אכנס כאן רגע באנדרואיד שלי, אתם יכולים גם לעשות את זה אצלכם, אני אכנס כאן לאפליקציה שנקראת מפות. Maps. אוקיי, אני אכנס כאן למפות. תגידו, הנקודה הכחולה הזאת באמצע, מה זה? אני. הנקודה הזאת יש פרוז'קטור קטן כזה, נכון? מה קורה לפרוז'קטור הזה כשאני מסתובב? אני גם מסתובב, זאת אומרת, הוא גם יודע איפה אני נמצא וגם לאיזה כיוון אני פונה. מה שיפה זה שהוא גם מתעד את כל הדבר הזה. תפריט, איפה יש כאן תפריט? למעלה מימין, בואו נלחץ עליו רגע. נפתחת כאן אופציה, האופציה השנייה נקראת קו הזמן שלך. קו הזמן שלך. תגידו, מה זה הקו הכחול הזה? איפה הייתי מתי? היום. אבל בין העיפרון לשלוש נקודות יש עוד אייקון, ברובה. מה זה? בואו נראה, איפה הייתי ב-20 ביוני? אוקיי, זה מה שעשיתי ב-20 ביוני? מעניין. איפה הייתי ב-2017, בחודש יוני, ב-13 ביוני? איפה הייתי? אז זה מה שעשיתי? בואו נראה, נהגתי, הגעתי לקניון סביוני, ישבתי בקפה ג'ו. כל המידע הזה מתועד עליכם כל הזמן. בגלל זה שאלתי אם אתה חולק את הזה שלך עם עוד מישהו, כי תראה איזה קו זמן יש שם. גם צריך לשמור על הפרטיות שלנו. עכשיו, איך זה קרה? איך הוא יודע איפה אני נמצא כל הזמן? מה פועל על הטלפון שלי? ה-GPS. אז מה אפשר לעשות ל-GPS? לכבות. לא יעזור לכם. גוגל הודתה שהיא עוקבת אחרי ה-user location גם כשה-GPS שלכם כבוי. היא עושה את זה כל מיני דרכים, הצלבות, רשתות סלולר, רשתות וי-פיי כאלה ואחרות שאתם מחוברים אליהם. באופן כללי, כבר הבנו שזה בלוק של חיישנים, מיקום, מצלמה, מיקרופון, לכן גם ה-FBI וה-CIA אומרים לכם, אל תקנו טלפונים של וואוי ו-ZTE. למה? של איזה מדינה זה וואוי ו-ZTE? סין. זה בלוק של חיישנים ששם בכיס, מצלמה, מיקרופון שמחוברים לאינטרנט כל הזמן, אפשר לראות, לשמוע, להאזין, לעשות כל מיני דברים מעניינים, אבל אפשר גם לתת ערך. אם אתה יודע איפה נמצא הלקוח שלך בנקודת זמן, אתה יכול לייצר לו חוויית לא קל. לדוגמה, בנקים עושים את זה לא רע, אם אני נכנס לאפליקציה של הבנק שלי, ישר אומר לי, הבנקת הכי קרוב אליך נמצא פה, הסניף פה, יש חברת ביטוח, ביטוח רכב, שנקראת ביי מיילס. הפוליסת ביטוח רכב שלכם, שתהיה בביי מיילס, נקבע לפי המסלול נסיעה שלכם. מי שנוסע הרבה, משלם הרבה, מי שנוסע מעט, משלם מעט. זה בדיוק העניין. מנכ"ל קניוני עופר יודע לאיזה חנות נכנסתם לפי אפליקציית החנייה שלכם. יש לכם אפליקציית חנייה? סלו פארק, פנגו, נכון? אני מניח שזה קרה לכם, נכנסתם בקניון, לחצתם על הכפתור, קיבלתם פתק, המחסום נפתח. הופ, 3 שניות, טיפ, קיבלתם הודעה בטלפון. רוצה לא לעבור בעמדת תשלום? נכנס פה ללינק. לחצתם על הלינק, הפכתם לנקודה כחולה בקניון. עכשיו יודעים, אם ישבתם בקפה ג'ו, או בארומה, או קניתם ב-TNT, או בקסטרו, כל הנתיב שלכם בעצם מוצף הלאה ועובר למנהלים של הקניון. כמה עלתה לכם אפליקציית החנייה פנגו או סלופר? כמה היא עולה? שאתם מקבלים משהו דיגיטלי בחינם. אתם המוצר, זה בול הרעיון. ווייז שמה לי פרסומות של איפה שאני נמצא. אגב, זה יכולים להציף מידע שאולי לא רוצים להציף החוצה, וצריך להיזהר עם זה. צמידי כושר חשפו ברשת בסיסים של צהל. איך זה קרה? יש אתר שנקרא סטראבה. סטראבה מראה את כל מסלולי הריצה בעולם. אז עשו זום אין על ישראל. הנה ישראל כאן באמצע. זום אין, זום אין, זום אין, זום אין. ראו שעל הגבול של ישראל מצרים, יש מישהו שרץ במעגלים. מי זה האיש הזה? מה הוא עושה שם? עוד חייל אחד, עם שעון אחד, שמוציא מיקום, טאק, נחשף מיקום של בסיס.
פרסונליזציה, קסטומיזציה, סושיאל, מובייל ולוקל. אלה חמשת אבני היסוד שקורות כל פעם שאתם נוגעים בטלפון שלכם. כמה פעמים ביום אתם נוגעים בטלפון שלכם? מאות? פעם אחת כל היום? כזה משהו? 2617. 2600 נגיעות בטלפון, אתם יודעים מה קרה לנו? הפכנו לעצלנים. אין לנו כוח אפילו לקום ללפטופ או למחשב, זה אני אנסה שנייה אחת לעשות אותה פעולה מהמובייל. העצלנות הזאת יצרה כמה טכנולוגיות מאוד מעניינות שכדאי לכם קצת להכיר. תנו לי שם שם מנוע חיפוש, גוגל, מקסימים אתם, הנה בינג. 1.2% הישראלים משתמשים בבינג, 1.5% ביהו, 96.5% משתמשים באופן וולונטרי לחלוטין בגוגל. למה? כי עושה לנו פרסונליזציה, מאפשר לי זיהוי לוקל, מאפשר לי קסטומיזציה, מה מעניין אותי יותר, פחות. יש 4 סוגים של מידע דיגיטלי. זה תחום שעבר disruption בתקופה האחרונה, ומאפשר לי לייצר חוויה קצת אחרת. הסוג הראשון של מידע דיגיטלי, כמובן זה טקסט, השתמשנו בו קודם, רשמנו איזו מילה בגוגל, טאג, קיבלנו תוצאות. הסוג השני יותר מעניין, תמונות. איך אתם מצלמים תמונות, אמרנו? עם הטלפון? כן. איפה התמונות שלכם נשמרות? בדרייב. פשוט נתתם את כל התמונות שלכם לחברה אחרת? כן, נתתם להם גישה לזהות מי צולם שם, מתי צולם, באיזה זווית עמדתם כשצילמתם את זה. העניין הוא שהם סורקים את כל התמונות האלה ומייצרות לנו אופציה שנקראת חיפוש ויזואלי. בואו נראה דוגמה קטנה. באפליקציה של אלי אקספרס יש אייקון של מצלמה. היום אנחנו יכולים להיכנס לאפליקציה, לצלם מוצר שמעניין אותי, ובעצם לקבל תוצאות חיפוש שקשורות לניתוח תמונה. לא רשמתי שום דבר, לא רשמתי... פשוט חיפשתי משהו שדומה לזה, ואלי אקספרס נותן לי את הדבר הזה. יותר מזה, זה גם לא כזה רחוק מכם. חבר'ה, אפליקציה חינמית לחלוטין שהיא מנוע חיפוש ויזואלי, זה נקרא Cam Find. מה זה Cam? קאמרה. Find, למצוא. תראו שנייה אחת את Cam Find בפעולה. בואו, אני אכנס לזה רגע אחד אצלי על הטלפון. בואו נראה כזה דבר. הנה Cam Find כאן באמצע. שחור כזה. Search the physical world. חפש בעולם הפיזי. תארו לעצמכם שבאתם בוקר אחד לעבודה. אין לכם כוח לדבר עם אף אחד. באמת שלא, כי וואו, אכלו לכם את הראש וזה. אבל... הגיע מישהו עם בגד, מה זה מגניב? עכשיו, אין לכם כוח שאוכל לכם את הראש, אז רק עברתם לידו שנייה אחת וצילמתם את מה שצילמתם, כדי לראות מה הוא לובש. אז בואו נראה identifying, בואו נראה מה המכונה מבינה. Women's, men's, black and white sleeveless dress, top, מה זה? Gingham top. חולצה משובצת, black and white של men's, והנה תוצאות חיפוש. אתה רוצה לקנות את זה במייסיז, אתה רוצה ללכת לאמזון, אתה רוצה ללכת לאי-ביי, מנוע חיפוש ויזואלי. חבר'ה, חיפוש הויזואלי יכול להציל לכם את החיים. הנה נטלי, או נטלי, בחורה קנדית. לבחורה הזאת יש נמשים, בסדר? מכירים את זה? שיש לכם גוש כזה של נמש, שהוא לא מוצא לכם ביניכם? אז נטלי עוקבת אחרי הנמשים שלה על ידי אפליקציה שנקראת Skin Vision. האפליקציה הזאת מאפשרת לכם לצלם את הנקודת חן שלא מוצאת חן ביניכם. האפליקציה משווה את הנקודת חן לעוד נקודות חן אחרות עם מצב רפואי ידוע. Long story short, תקרא בבוקר, ראתה איזה נקודת חן שלא מוצאת חן ביניה, צילמה אותה, האפליקציה התחילה לצרוח. נטלי, זה לא נראה טוב בכלל, הכי לרופא עכשיו. זה בול מה שהיא עשתה. הלכה לרופא, אמר לו, דוקטור, תסתכל פה שנייה אחת, יש לי נקודת חן. הרופא הסתכל, אמר לה, נטלי, זה שום דבר. את בריאה לגמרי. לכי הבית. אם הייתם מאמינים לאפליקציה על הרופא. גם היא הבינה לאפליקציה, אבל הלכה לרופא אחר. הוא אמר לו, תקשיב, דוקטור, לא מעניין אותי מה אתה חושב. גר לי פה חתיכה, תגדל, תעשה משהו. מה יש לי כאן? הוא מצא סרטן. סרטן בשלב מאוד מאוד מוקדם שרופא אנושי לא הצליח לזהות. יותר מזה אגב, אם אפשר לזהות נמשים, אפשר גם לזהות אנשים. בדיוק באותו אופן. פייסבוק עושה את זה כל הזמן. זיהוי ויזואלי של בן אדם, העליתם תמונה, אומר לך, זה גם דנה שם, ויוסי שם, וחנה שם. העניין הוא שזה הופך לחוויית משתמש בסין. בסין כל המצלמות רחוב שיש שם, יש להם אלגוריתם לזיהוי פנים, והם בעצם יכולים לעקוב ולנטר בן אדם. כאן יש התאמה של 90% לבן אדם, טאק אוטומטית, פוליס נוטיפיי. זה ברמה הזאת. יותר מזה, בגלל שאפשר לזהות את האנשים, אז מצד אחד באמת זה יוצר חוויית חיים מאוד מאוד נוחה. כי אתה יכול להיכנס לעבודה וישר מזהה את הפנים שלך, ישר הדלת נפתחת. כיף גדול. העניין הוא שברגע שהם מזהים את הפנים שלך ויכולים לעקוב אחריך, מה שנוצר זה זה. על כל בן אדם אפשר לדעת את כל מצבור הנתונים עליו. מי נוהג ברכב? מי נוסע כאן באופניים? מי זה כאן? מי האיש הזה בליד המונית? עם מי הוא מדבר? זה הרעיון.
זאת בעצם יחידה של מידע שצפה החוצה בזכות הזיהוי פנים. אז אגב, סוג שלישי של מידע דיגיטלי מסתתר בווידאו. אתם יודעים שם של אתר עם הרבה מאוד סרטוני וידאו? יוטיוב, מקסימים אתם. בואו נראה לי אחד סרטון ביוטיוב, נראה איזה מידע דיגיטלי מסתתר שם. אז אני אכנס ליוטיוב לסרטון הזה, בואו נקפוץ קצת קדימה. אחד ספליי. Out of the box, really neat. This is the little carrying case that it comes in. Everything fits in there, nice and perfect. It's got a nice hard. בשפה אנגלית, נכון. יש גם בתוך הווידאו הזה שתי אותיות. CC. לחצתי עליהם עכשיו. English auto-generated subtitles. כתוביות. בעצם מה שקורה זה שיוטיוב מקשיב למה שנאמר בסרטון, מייצר באופן אוטומטי מה נאמר שם. So that if you are traveling with it, it has good protection and keeps everything nice and secure. למה זה חשוב? כי כשאתם מחפשים מידע ברשת, הוא לא רק מחפש באיזה אתר כתובה המילה הזאת, אלא באיזה וידאו נאמר משהו שקשור לחיפוש שלכם. הנה, זה וידאו שרלוונטי עליך. אבל יותר מזה, אנחנו בישראל, נכון? בואו נעשה קסטומיזציה. יש לנו כאן גלגל שיניים, ראינו אותו קודם אצל ישראל אומן, לחצתי עליו. יש כאן אופציה שנקראת subtitles, English, auto-generated. יש כאן אופציה שנקראת auto-translate. כבר המידע הדיגיטלי הזה צף החוצה, דגו אותו החוצה, באיזה שפה אתם רוצים לראות? בואו נראה עברית באופן מפתיע. Hebrew. Size of an old VHS tape. Here is comparison. Here is the map. יש לי דרך. I actually did a review of בתוך הווידאו. So go check it out. יצא כבר. עכשיו אני יכול לעשות כל מיני מניפולציות. Look at the size. עכשיו, אומרים פה המפונקים שביניהם. מה, אבל זה גוגל טרנסלייט כזה, זה תרגום חצי כוח. אבל זה הדיסרופשן. מכאן זה ילך וישתפר כל הזמן, מי כמוכם יודע. אגב, הסוג הרביעי של מידע דיגיטלי זה אודיו, קול. מה זה האייקון הזה? מיקרופון. מי כן עושה חיפוש קולי בהצבעה? 1, 2, 3, 4, 5, בואו נצמצם קצת את הפער הזה. תראו למה חיפוש קולי יכול להיות לכם מאוד מאוד יעיל, ובעצם מתאים גם באמת לעצלנים כמונו. בואו נעשה כזה דבר. אני אפילו אגביר קצת כדי שאוכל לשמוע פה כל מיני דברים. בואו נעשה כזה דבר. אני נכנסתי עכשיו לגוגל, אני לא יודע כמה זמן ייקח לכם להקליד את החיפוש הבא. מתכון עוגת שוקולד טבעונית ללא גלוטן. סיימתי. מצא, הנה תוצאות חיפוש. יותר מזה, בואו נשאל אותו משהו באנגלית. How much is $100 in ILS? 100 United States dollars equals 360 Israeli new shekels and 54 agoras. הוא גם פונה לי בחזרה, שזה לא סירי, זה גוגל. בואו נשאל אותו שאלה בגיאוגרפיה, אוקיי? How far is Jerusalem? The drive from your location to Jerusalem is 51.5 kilometers. From your location. יותר מזה, אני אפילו לא צריך ללחוץ על הטלפון הזה. הטלפון מקשיב לי כל הזמן. הוא בעצם מצפה לראות מתי אני אומר את צמד המילים. אוקיי, גוגל. Open Waze app. מה הוא מבין? Open Waze. כי הטלפון, בגלל שהוא עכשיו מכוון על אנגלית, אנחנו צריכים לדבר איתו באנגלית. אוקיי, גוגל, open Waze app. קצת יותר מבטא, הוא יעשה מה שתגידו לו. עכשיו, הוא גם עושה את זה בפרסונליזציה, אומר לי, תגיד, אתה בדרך הביתה עכשיו? כי זה בדיוק השעה שאתה בדרך הביתה. יותר מזה. אוקיי, גוגל, call my wife. מה ביקשתם לנו לעשות? מתקשר. אני רגע לא אפריע לה במנוחת צהריים שלה. איך הוא ידע שמיכל זאת אשתי? מאיפה הוא הביא את התובנה הזאת? בפעם הראשונה שאתם עושים call my wife, הוא פותח לכם את אנשי הקשר ואומר, לאיזה wife אתה רוצה להתקשר? wife one, wife two. קסטומיזציה. דיברנו על זה. זאת אומרת שיש לנו הרבה מאוד דרכים לתקשר למכשירים שלנו. הדרך הפופולרית ביותר כרגע היא דיבור. יותר מזה, זה גם הולך להיכנס אלינו הביתה. יש את העוזרים הקוליים, יש כאן למישהו עוזר קולי בבית? אקו, אמזון, יש? איך זה לחיות איתו? אתה משתמש בו? שולט לי בבית. שולט לך בבית. באיזה שתי מילים אגב הפעלתי את הטלפון, מה אמרתי? נכון, מה שאני רוצה שתבינו, זה בגלל שהדיסרופשן הזה זז ונכנס אלינו גם הביתה, אני לא רוצה שיקרה לכם משהו שקרה לגברת האיטלקייה הנחמדה הזאת, כשהיא ראתה את העוזר הקולי שלה בפעם הראשונה.
You have to say, hey, Google. הוא קלט אותה, אבל אוקיי, גוגל. What's the weather? He want to know what is the weather. Tomorrow. In Flagler Beach tomorrow, there will be showers with a high of 65 and a low of 56. It's a mystery. Ask Google to play an Italian song. Cuckoo! Hi, cuckoo! אז אין ספק שהחוויית לקוח שלנו צריכה להתאים ללקוחות מכל מיני סוגים, אבל עקומת למידה היא מאוד מאוד קצרה אחרי שהבנת את זה בפעם הראשונה. יותר מזה, לאפליקציות שיש שפה משלהם, כל האינטראקציה שלנו עם המשתמש בגלל המסך הגדול עובר לאייקונים. מה זה האייקון הזה? מיקום, נכון, וזה? התקבלה הודעה. בוואטסאפ, הודעה התקבלה. וזה, מי זה? לוח שנה, נכון, ראינו אותו במפ. ומי זה? המיקרופון. מה שיפה זה שברגע שאתם מבינים את האייקונים, ברגע שהקהל שלכם מבין את האייקונים, הרבה יותר קל לו לייצר יותר ערך מהאפליקציה. לדוגמה, Google Translate, אוקיי? אותה אפליקציה שדיברנו עליה, הזכרנו אותה כאן בכמה מילים. בואו ניכנס אליה רגע אחד ונראה איזה אייקונים יש לי שם, אוקיי? אני אעשה פה איזשהו סידור קצר. בואו נעשה, נגיד, הכי פשוט. נעשה זה מעברית לאנגלית, אוקיי? איזה אייקונים יש לנו כאן? יש לנו מצלמה, כתב יד, שיחה וקול. אייקונים. בואו נתחיל מכתב יד. מעברית לאנגלית. אחסי הכתב יד. בוא נכתוב, נכתוב את המילה שלום. כתבתי שלום, בכתב היד שלי. הוא עכשיו אוסף גם את כתב היד שלי, הוא זיהה שלום, תרגם לפיס. הוא גם זז הצידה קצת שאני אוכל לכתוב שלום לכולם. טק, פיס הפך להיות hello everyone. מה שיפה זה שבגלל שהוא אוסף את כתב היד שלי, כתבתי בעברית שלום לכולם, יש פה hello everyone. מה זה האייקון הזה? העתק, נכון, האופציה שאני צריך. מה זה? לשמוע, בוא נשמע. Hello everyone. בואו נשנה שפה, מאנגלית, לא יודע מה, איטלקית. Ciao a tutti. הגעתי לאיטליה, אני לא יודע מילה באיטלקית, אבל אייקונים אני יודע לקרוא. אז יש כאן אייקון של שיחה, בואו נעשה. איפה יש כאן מסעדה טובה שאפשר למצוא בה פיצה מצוינת? Dove c'è un buon ristorante qui, puoi trovare un'ottima pizza. אז יש לי איזשהו מתורגמן של סעדתי, גם יש פה אייקון שמדבר על איטליאנו, אז אני לא יודע איטלקית, אבל... סי, פיצה. תרגם לי זה לעברית. אבל הכסף הבאמת גדול קורה כשהגעתם לאיזשהו מסעדה או למוזיאון שנותן לכם פתאום איזשהו מסמך כזה שכתוב כולו בטקסט שהם לא מבינים. כרגע זה מתרגם מעברית לאיטלקית. איך אני הופך את השפות? אני רוצה מאיטלקית לעברית. על מה ללחוץ? החצי, מה האייקון באמצע? נכון. מצלמה. בואו נפתח את המצלמה רגע אחד, אז הנה אתם. הנה הטקסט. המילים ישר טקסט זה כדי שלא תצלמו אותו ככה. אז בואו נלחץ רגע אחד. הופ, לחצתי על כפתור האדום. מה הוא עושה? סורק. מה הוא מחפש? מילים. הוא גם מצא את המילים בטקסט עצמם, עם כל הרווחים הקטעים, הוא אומר, אוקיי, הנה מילה, הנה מילה, הנה. אני יכול בקסטומיזציה לבחור, תתרגם לי רק את החלק הזה בבקשה. אני צובע עם האצבע את האזור שבא לי, או לוחץ על בחר הכל, תן לי את האופציות שרלוונטית אליי בנקודת הזמן. אז יש לי כאן את הטקסט באיטלקית, את הטקסט המתורגם בעברית. עכשיו נכון, זה Google Translate. אבל זה disruption שהולך להפוך להיות הסטנדרט של החיים שלנו, כי גוגל הולך להוציא בסוף החודש, בסוף השנה, סליחה, את earbuds. אתם רואים את הדבר הלבן הזה? זאת אוזניה שאתם תוכלו לכוון אותה לאיזה שפה שאתם רוצים, עברית, פולנית, יידיש. בן אדם מולכם מדבר רוסית, אתם תשמעו עברית. אתם מדברו איתו עברית, הוא ישמע רוסית. זה יחבר אותם לך לשם. דבר נוסף, ראיתם שכתבתי בכתב יד שלי? יש שם אפליקציה שיודעות לזהות כתב יד. אין לכם אפליקציה אחת כזאת, נקראת פוטו מאף. מה זה פוטו? תמונה, מאף? מתמטיקה. שימו לב לזה. אני רגע אקח, יש לך עט? תביא לי עט רגע. אין לכם עט? אז אני אקח משלי. אני רוצה לכתוב עכשיו בכתב היד שלי תרגיל במתמטיקה, אוקיי? אני ארשום כאן 2x ועוד 18 שווה 25, בסדר? בכתב היד שלי. אז לא רק טקסט, כתוב. בואו נפתח רגע אחד שוב את הטלפון. הפעם אני אכנס לאפליקציית פוטומאט ונראה איך היא עובדת. פוטומאט, הנה שם למעלה באמצע, באדום. פוטומאט, אייקון של מצלמה, כבר פתוח לי, נחמד מאוד. אז מצלמה, בואו נסרוק.
2x בשלישית ועוד 18 שווה 25. דרך אגב, התשובה, x שווה שורש שלישי של 28 חלקי 2. איך הוא הגיע לזה, אתם יודעים? בוא נחץ על הפס האדום. זיהה פה כל מיני פיקסלים כאלה, אז הוא חושב שזה טקסט. יפה, בוא נחץ על הפס האדום. מה הבעיה? מעבירים את הקבוע לאגף הימני, ואז מחסרים את המספרים, ואז מחלקים בשתיים שני אגפים, ואז מוציאים שורש שני אגפים, תם הטקס, נצחיק את הגרף, הנה הגרף. עכשיו, לפני שאתם בוכים על מר גורלו של הדור, שלא ידע מתמטיקה, כי כל הזמן עושים באפליקציות, אבל זה לא עובד ככה. כל הצעירים שלומדים מתמטיקה עכשיו, זה המורה הפרטי שלהם. הם כן רוצים לדעת, הם כן עושים את הפעולות לבד, אבל הם יכולים, זה נותן להם את הכוח לבדוק בעצמם את עצמם. זה בדיוק הרעיון. עכשיו, רגע לפני שניפרד, זה לא יהיה זמן להראות לכם, אני רוצה טיפה לדבר על כסף, ואז על לאן כל זה הולך. היית צריך להתחיל את ההרצאה בזה. לא, אני צריך להשאיר אתכם מרים. יש בו הבגרות מתמטיקה. אבל, את זה בפוטומח, זה להתחיל? לא, זה כסף. כסף. כל אחד מעניין אותו משהו אחר, אתה רואה? קסטומיזציה. מה כתוב פה? נו! מיליון. לא יכולים להגיד, היתרה שלי בבנק. זה אלף, זה מיליון, כמה זה? מיליארד, כמה זה? טריליון, אז שניים כאלה. 2,500,000,000,000 דולר. זה הכסף שהחליף ידיים ב-2017, באונליין, שנה האחרונה שמדדו. זה הבנק כבר 7,000,000,000 דולר כל דקה. אגב, זה הולך לעלות, 2018 תהיה 3,000,000,000, 2019 כבר קצת יותר מזה. למה זה קורה? כי הסליקה באינטרנט מאפשרת לנו להעביר כספים לא בשטרות ומטבעות, אלא בצורה דיגיטלית. יש לנו את ביט, ויש לנו את פפר פיי, ויש לנו את וואטסאפ. וואטסאפ הולכת לאפשר לכם להעביר כספים מאחד לשני. זאת אומרת שפייסבוק, שקנתה את וואטסאפ, גם תדע לא רק מי אתם מדברים ועל מה, אלא מי משלם למי ועל מה ומתי. מטבעות דיגיטליים יוצרים disruption מטורף, משנים את כל התחום של הבנקאות. EA Marshall, זו קבוצת איים בצפון מזרח אוסטרליה, של ארצות הברית, הם ויתרו על הדולר שלהם. זהו, אין שם יותר דולר, יש שם רק קריפטו-קרנסי, יש שם מטבע מבוזר. מטבע דיגיטלי, שרק איתו אפשר לשלם שם. ביטקוין, אפשר להזכיר, לדבר על כסף באינטרנט, בלי לדבר על ביטקוין. למי כאן יש ביטקוין? יש פה למישהו? את מדברת אחר כך? מה שיפה עם ביטקוין זה, בוא נגיד ככה, כששני אנשים מחליטים שלמשהו שלישי יש ערך, אפשר לעשות עסקה. אם אתה ואני מחליטים שלכיסא הזה יש ערך, אני אתן לך את הכיסא, תמורת אתה נותן לי משהו. יופי. אנשים החליטו שלביטקוין יש ערך, אין בעיה עם זה, אבל זה מאפשר לעשות עסקאות. יש פה בן אדם, תושב חיפה, שמכר את הרכב שלו תמורת מטבעות ביטקוין. זה היה סקודה רפיד. הוא קיבל עליו 6 מטבעות ביטקוין. זה 15,000 דולר היה שווה ערך אז, אבל הוא מכר משהו ריאלי בביטקוין. יש פה זוג שהתחתן בהודו. הם אומרים, אל תביאו לי צ'קים, תביאו לי ביטקוין. זה מה שתביאו לי, מטרה לחלונה. אז בגלל שהדיגיטל משנה את הדרך שבה אנחנו באינטראקציה עם העולם הפיננסי, גם הקניות השתנו, אתה בא למקדונלדס, דבר לקיר. יש לך טאץ', תקנה ככה. מישהו כאן היה בשופרסל וראה שהפכו אותו לקופאי של עצמו, עם הסורק הזה? מה הפאק בשיטות האלה? העולם הדיגיטלי פתאום נתן לך עוד משימה. בוא עכשיו אתה תעבוד. אני עכשיו הארגון, אני לא עובד, יותר אתה תהיה הקופאי שם, כך תסרוק לבד. זה פאק. הפאק הזה, מי שפתר אותו זה אמזון, כי אמזון יצאו את החנויות האלה, אמזון גו. יש להם חנות אחת כזאת, אבל קנו רשת שלמה של חנויות פיזיות. הבחור הזה נכנס לחנות, סרק עם הטלפון שהוא נכנס, אז הוא הפך לנקודה כחולה בחנות. הוא לקח מה שהוא רוצה, והוא הולך. איפה הוא שילם? בטלפון. מה שקורה זה אולי נראה לכם קצת כמו שופליפטינג כזה, נכון? שיטק, שמה בתים. כל פעולה בעולם הפיזי מקבלת אינדיקציה דיגיטלית. זה נראה בגדול ככה. הבחורה הזאת לקחה את הקאפקייק הזה, זה אוטומטית נוסף, היא לא צריכה לסרוק אותו עכשיו, או לכתוב, או לצלם, זה פשוט נוסף לה באופן אוטומטי לעגלה. החזירה למדף, לקחה מהמדף בסוף. זה העניין. כל דבר בעולם הפיזי הולך לקבל חיווי דיגיטלי כדי שיהיה לנו קל יותר. זאת אומרת שכל התוצאה הסופית הולכת להיות כזאת שאני אצא מהחנות, רק מה שיש עליי, רק עליו אני אשלם. שם זה הולך. כדי שיהיה לי איזשהו סטרים שאני לא אצטרך להתערב בו, אבל לתת עוד פעולה בדיגיטל זה לאו דווקא הדבר הנכון לעשות. העניין הוא שאנחנו אפילו לא נצטרך את הטלפון שלנו. יש כבר עכשיו, בשוודיה, אתם יכולים להשתיל לעצמכם שבב ביד, ברגל, שבב עם וי-פיי ובלוטוס, זה נראה ככה. אתם באים, מזריקים לעצמכם איזשהו שבב קטן, זה נראה ככה מתחת לאור. העניין הוא כזה, בלי טלפון, אתה עולה לאוטובוס, פופ, שילמת,
אתה בא הביתה, אתה רוצה לפתוח את הדלת, פופ, הדלת נפתחת. זה הרעיון. בעצם אנחנו לא נצטרך מכשירים סביבנו בכלל. זה מוביל אותי למגמות והחידושים, שבזה נסיים באמת כמה דקות, 5 מגמות וחידושים שאתם צריכים להכיר אותם כדי להבין לאן כל זה הולך. שבעצם יוצרים מצב שבו אתה, הם באוויר, עולים לאוויר, מסתדרים כל אחד עם עצמו. זה בגובה של 100 מטר באוויר, אוקיי? דבר כזה תלת ממדי בעצם שנותן איזושהי חוויה אחרת של סינכרון באוויר. אגב, בזמן שעשו את זה, זו הייתה תקופה של חודש הרמדאן, ובזמן שעשו את זה בארצות הברית, בערב הסעודית הייתה תצוגת אופנה. עכשיו, אסור לראות שם נשים, אז הם לקחו רחפן, שמו עליו קולב, שמו עליו סמלה. ולכם, תצוגת אופנה, שמבוסס על רחפנים. אז מה שנקרא... עבר ורווה נפגשים. זאת עוד דרך שבה אתם יכולים לייצר חוויית משתמש מאתגרת. אבל זה לא נגמר פה, חברים. היא יצאה לפני שבוע וחצי, המכונית המעופפת הראשונה, זה שתעיפו לה מבט, ככה היא נראית. רואים מעופפת אמיתית לחלוטין, מבוססת רחפן, יש לה הגבלת גובה, יש לה הגבלת מהירות, שומרים עליך, אוקיי? אתה לא עכשיו יכול להמריא לאן ולהתחיל לאבד שליטה, כי את הטכנולוגיה, אבל איך שאתם נותנים לה, מעגלי טכנולוגיה לשלוט עליכם, נותנים לה את ההגעים, היא יכולה לייצר לכם חוויית חיים מאוד מעניינת, אז לשם זה הולך. Welcome to the drone age. כן, זה קצת כמו הג'טסונס. מגמה נוספת שידע לכם להכיר נקראת מסכים גמישים. אנחנו היום חיים בתקופה שהולכת לראות שינוי תפיסה דיגיטלי מוחלט בכל המכשירים שלנו. תראו את המסך הזה. מסך טאצ' סקרין, כן? אתם יכולים להפעיל אותו במגע כמובן, צבעוני לחלוטין. מאוד מאוד דק, שאפשר לקפל אותו לכל מיני כיוונים. אפשר להפעיל אותו עם האצבע או למי שנוח לו, אני לא יודע להבין כן נוח, עם סטיילוס, נכון? עם איזה עיפרון כזה. ולכן יש טאבלט בבית אגב, טאבלט, אייפד, משהו, יש לכם? איזה כיף היה אם היה אפשר לקחת טאבלט ולקפל אותו לשניים. טאבלט. זה לא נראה ככה, זה נראה ככה. זה מכשיר של לנובו, הוא נקרא פוליו, הדגם הזה. זה טאבלט עם מסך גמיש. שימו לב מה קורה כשהוא מקפל את המסך. הקיפול לא פנימה, כי זה חסר ערך. הקיפול הוא החוצה. פתאום כל האייקונים, מה שנקרא, נשפחים לצד אחד, זה הופך לי למשהו בגודל של טלפון, משהו שאפשר להחזיק, ואפשר להתחיל לעבוד עם זה. אגב, למה לעצור בטאבלט? טלפון יש לכם? בואו ניקח את הטלפון שלנו, נשים עליו מסך גמיש. מה אפשר לעשות עכשיו עם הטלפון? הפוך אותו לצמיד, לא יודע מה, לשעון חכם. הנה, לקחתי את הטלפון, מה קרה למסך, אבל נשבר. האמת שהוא לא נשבר, זה סתם אפקט. זה אפקט שמופעל לפי רמת הכיפוף. זה עובד יופי. כך הולכים לראות את הטלפונים החדשים שלנו, האייפון, הסמסונג, כל הדברים האלה. מסכים גמישים לשם זה הולך, רובוטים. מגמה מעניינת, יש לכם רובוט כזה בבית, נכון? ככה נראה רובוט שלכם. רובוט מכונה שיודעת לעשות פעולה אחת מאוד מאוד טוב ולחזור על הפעולה הזאת כמה שצריך. יש אפילו רובוט שיכול, ששבר את שיא העולם בפתרון של קובייה הונגרית. אני חייב לראות לכם אותו. אוקיי, מוכנים? מי כאן פותר קובייה הונגרית? יש אחד כזה? Beat this. 2, 1. כבר הבנו שרובוט יודע לזהות תמונה ולקחת את העולם סביבו, לנתח, להשוות לתמונות קודמות, לייצר סיטואציה, לקבל החלטה לבד, אז הוא באמת יצר איזשהו פתרון כזה. הרובוטים אגב לא יראו ככה, כן, יש את ספוט. יש חברה שנקראת בוסטון דיינמיקס, עובדת על הרבה מאוד רובוטים שהולכים ללוות אותנו בעולם ומה לעשות. זה ספוט מיני. לספוט יש מצלמה בחלק מגני של הגוף, ככה גוף, כן, בחלק מגני של המכונה הזאת. הוא מזהה דלת מולו והוא רוצה לצאת מהדלת, אבל הוא לא יכול. אז הוא קורא לחבר שלו שיבוא ויפתח לו את הדלת. זה לא מופעל על ידי בן אדם, זה רובוט שמסתכל, משווה. עכשיו הדלת הוא קצת קשה לו, אז הוא שם רגל. רובוטים אוטונומיים שיודעים לקחת החלטות בהתאם לסיטואציה והשוואה למקרים קודמים. אז... הנה הם יצאו. למה זה חשוב? כי איך הוא רואה? הוא רואה ככה. הנה ספוט מיני. הוא בעצם מנתח את השטח ומבין לפי הנתיב. הוא גם יכול למפות אזורים פנימיים בתוך בית או בתוך קניון. מה שירוק הוא יכול לעבור, מה שחסום לו הוא לא יכול. בעצם יש לו את הצילום ההיקפי הזה שיוצר את התמונה התלת-ממדית של השטח. זה הכיוון.
הנה אטלס. אטלס זה רובוט שכבר קצת יותר דומה לנו. אטלס יודע לעשות פליק פלק לאחור. אבל הוא די משוכלל, בוא ניתן לאטלס לעזור לנו רגע. אטלס, שים יד, תביא את ה... שים את הארגז על המדף, אוקיי? תניח. על המדף. תניח. בגלל שהסביבה דינמית ומשתנה כל הזמן, אז הרובוטים קצת קשה להם לעקוב אחרי השינויים האלה. אבל אל תיתנו לתמונה הזאת להטעות אתכם, כי כמו שהתרגום בגוגל משתפר, גם הרובוטים משתפרים ולומדים, וזה חלק מהדיסרפשן. הם לא יחליפו אותנו אף פעם, אבל הם כן יעזרו לנו בכל מיני סיטואציות, הם אפילו יראו מאוד מאוד דומים לנו. הנה סופיה, אני אראה לכם בקצרה את סופיה. סופיה זה רובוט שנראה ככה. Hi Sophia, how are you? Hi there, everything is going extremely well. Do you like talking with me? Yes, talking to people is my primary function. זה רובוט שמדבר. האמת היא שזה לא צריך להפתיע אתכם, כי אני לפני 20 דקות בערך שאלתי את הטלפון שלי, How far is Jerusalem? הוא אמר לי, The drive from your location to Jerusalem is כך וכך. אז זה לא נראה כמו טלפון, זה נראה כמו פרצוף. מה שיפה זה שאצל סופיה, יש לה בשתי העיניים שלה מצלמות, שמזהות פנים. והיא יכולה לזהות בעצם, האם הבן אדם שנמצא מולה, באיזה מצב הוא נמצא? הוא כועס? הוא מחייך? הוא לא מבין? ובעצם מתאימה את התשובה שלה בדיוק לסיטואציה שהבן אדם הלקוח נמצא בה. זה הרעיון. ובאמת יכולה לעשות גם את האינטונציה הזאת עם הפנים שלה. לשם זה הולך. וירטואל ריאליטי, מגמה מעניינת. היום אנחנו חיים בעולם שהוא מצולם לגמרי. גוגל יצרו עם המכוניות האלה, עם הסטריט ויו. אנחנו בעצם יכולים, הם צילמו ב-360 מעלות, אזורים שלמים. לדוגמה, בואו נעשה כזה דבר, נכנס עכשיו פה לגוגל מפות, גוגל מפס. מה זה הנקודה הכחולה הזאת? איפה שאני נמצא, נכון. מה שיפה זה כזה דבר. אני אעשה קצת זום אאוט, או אפילו זום אין בו לאיירפורט סיטי. רואים את האיש הכתום, כאן למטה מצד שמאל? בואו נתפוס אותו רגע אחד. כל הכבישים הפכו להיות בצבע כחול. צבע כחול זה אומר שהסטריט ויו עבר בהם. בואו נזרוק את הבן אדם כאן, את האיש הכחול הזה כאן. בואו נעשה אותו. אין? ברחוב גולן. אלה תמונות מהסטריט ויו, שבעצם מאפשרות לי וירטואל ריאליטי, להיות ולסייר בכל מיני אזורים אחרים. מה שיפה זה שהטכנולוגיה הזאת נמצאת אצלנו בטלפון. תראינו למעלה, העיגול האדום הזה, מה זה? מצלמה או מצלמות? מצלמות, שכל אחד מצלם לזווית אחרת, ואז המכונית, מה שנקרא, תופנת את כל התמונות האלה לתמונת תלת נימן. למה זה חשוב? כי אצלי על הטלפון יש אפליקציה, חינמית לחלוטין, אתם יכולים להוריד אותה מתי שאתם רוצים, היא נקראת Street View. זה מתאים לכם אגב, חבר'ה, שימו לב לזה. Street View מאפשרת לכם לצלם כל דבר ב-360 מעלות, כל סיטואציה. אני עכשיו בתוך ה-Street View, יש כאן אייקון של מצלמה, בואו נלחץ עליו שנייה אחת. מצלמה. זוכרים? זה היה עיגול אדום עם מלא מלא מצלמות, אבל עכשיו זה נראה ככה. אני יכול בעצם עם הטלפון להכין, אוקיי, בואו נעשה ככה. נעשה עיגול בתוך עיגול. אני יכול לזוז ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. זה לא צילום פנורמי, זה צילום של ספירה. כלומר, אני יכול גם לצלם את הקומה מתחת, אוקיי, בצורה כזאת. אני יכול לצלם את הקומה מעל. לא היית בתמונה הקודמת, עכשיו אתה כן תהיה, זה מצחיק. אני יכול לעשות פה 360 מעלות, אני לא אעשה את זה עכשיו, אבל סיימתי רבע סיבוב. בוא נלחץ על ה-V הזה. ועל הטלפון שלי עכשיו, אם יש סיטואציה של 360 מעלות שאתם רוצים לצלם, הבר מצווה של הילד, מפגע בטיחותי כזה או אחר, משהו קורה איפשהו, אתם רוצים לתעד אותו ב-360 מעלות, מה שהטלפון שלי עושה עכשיו זה לוקח את התמונות האלה, יחד עם האיש הכתום, תופר אותם לתמונת ספירה אחת, ששימו לב מה היא מאפשרת לי. אני עוד שנייה מסיים, 3, 2, 1, סיים. בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו תמונה שאפשר לסייר בה ב-360 מעלות. זה מבוסס על הצילום של הטלפון שלי, אבל אני יכול לעשות זום אין. חבר'ה מתעניינים, נחמד. בואו נראה. זום אאוט. בסדר, נראה מה קורה. בואו, גם, חבר'ה בעניין. זה בעצם מבוסס על הטלפון שלי, תמונה. למה את מחוברת? מה קרה? זה בדיוק הרעיון. אבל זה לא נגמר פה. יש לנו, לשמחתנו, שתי עיניים. אז המשקפיים האלה הם משקפי תלת מימד, לא כך זולות, אוקולוס. אז גוגל יצרו את המשקפיים האלה, ממה הם עשויות? קרטון, גוגל קארדבורד. משקפיים האלה. למה מתאימות בגודל שלהם? לטלפון שלי.
אז יש אפליקציה בשם קארדבורד שתהפוך את כל מה שיש לכם על הטלפון לתלת מימדי. לדוגמה, בואו ניכנס רגע אחד לתוך הטלפון, הפעם לאפליקציה שנקראת יוטיוב. מכירים יוטיוב? הנה, בואו, נכנסתי ליוטיוב, ובתוך יוטיוב, בואו ניקח אתכם מתחת למים. איך אומרים קרישים באנגלית? שארקס. בואו נחפש שארקס. שארקס. עכשיו, הנה קרישים, יש לי פה סרטוני וידאו על קרישים, נחמד. בואו נעשה קסטומיזציה, תפריט, אני אחץ עליו, נראה מה הוא מאפשר לי. 360 מעלות. אז עכשיו כל הסרטונים פה ביוטיוב הם של שארקס, אבל ב-360 מעלות. בואו ניקח את הסרטון הזה לרגע, את הסרטון השני. עכשיו הוא בחינם, אז כנראה שנראה פרסומת. יופי. איך נראה סרטון 360? קודם כל, לאן שאני מסובב, הסרטון מסתובב. בואו נעשה מסך מלא רגע אחד. וכמובן אני יכול לעשות את זה גם עם האצבע. רעיון, מה יש למעלה, למטה. בואו נעשה פאוז. פאוז. אני יכול להסתובב עם הסרטון. תגידו, מה זה האייקון הזה? קארדבורד. כלומר, אני יכול ללחוץ על הקארדבורד, ואיזה המסך יתפצל לשניים. נשים אותו רגע בקרטונית הזאת. תגידי לי רגע, מה את רואה פה בפנים? ראש ימינה, שמאלה, צובבי. בדיוק, כל העסק. למעלה, מה יש למעלה? למטה. זה הרעיון. תסתכל על זה שנייה אחת. צללת פעם? שמח שבאת צללת פעם. זה הרעיון, אנחנו בעצם יכולים לעשות לאנשים טלפורט, לקחת אותם למקום אחר. אבל הדבר האחרון שאני רוצה לספר לכם היום, באמת, סחתיים לסבלנות, זה לא מובן מאליו, שעה קשוחה, אתם צריכים לצאת הביתה, לקחת את הילדים, את ההורים, את מי שאתם צריכים לקחת, אינטליגנציה מלאכותית. תראו, אני יודע שרובכם פה מתכנתים או מתעסקים, מי כאן מתעסק במשין לרנינג, אינטליגנציה מלאכותית, יש כאלה? אוקיי. אני מניח שהבנתם כבר שהמכונות יודעות לראות, ויודעות להקשיב, ויודעות להבין, ויודעות לדבר. אני יודע שאפשר לייצר לזה הרבה מאוד ערך. בגלל שהן לוקחות הרבה מאוד אינפורמציה, אפשר ממש לייצר תחושה של למידה. תראו את זה, את הציורים האלה, אתם יודעים מי צייר? מחשב. מה עשו עם המחשב? לקחו ציור של מי? מי צייר את זה? ואן גוך. אמרו לו, תנתח את הציור הזה. איך הוא מצייר שמיים, איך הוא מצייר בתים, איך הוא מצייר עצים, תלמד את הטכניקה. טוב, עכשיו קח תמונה שוואן גוך לא ראה אף פעם, ותשליך עליה את מה שלמדת, את הטכניקות ציור. אז מה שהמחשב עשה זה את זה. אוקיי? זאת אומרת, הוא בעצם יצר מצב שכאילו ואן גוך מצייר את התמונה. מה שחשוב להבין זה שזה פרויקט חינמי לחלוטין. הוא נקרא Deep Art. אתם יכולים להיכנס ל-Deep Art, לבקש סגנון ציור שמעניין אתכם, להעלות תמונה שלכם, ובעצם המערכת תצייר אתכם, כאילו ואן גוך צייר אתכם, או כאילו מישהו אחר צייר אתכם. זה הרעיון. אבל זה לא נגמר פה. שמעתם את המושג fake news? עובדות אלטרנטיביות? הבעיה עם אינטליגנציה מלאכותית זה שהיא יכולה לייצר דברים כאלה. אתם רואים את שתי התמונות, אחת מצד ימין מצד שמאל? האינטליגנציה המלאכותית יודעת ללמוד ולנתח תמונות, ומה שהיא עושה עכשיו זה אם אתה מוחק חלק מהתמונה, היא משלימה באופן אוטומטי לפי מה שקורה בסביבה. בואו נמחוק רגע את הסלע, לא מתאים לי הסלע הזה בתמונה שלי. אוקיי, אין סלע יותר. הכל נעשה בלייב באופן אוטומטי. אתם יודעים מה? יש פה גשר עם כביש, זה לא מתאים לי הגשר עם כביש הזה, בוא נמחוק אותו. ההר החום הזה, מה זה ההר החום הזה? ברך! תעוף לי מהתמונה. הבנתם את הראש? על בסיס המון המון מידע, ביג דאטה, שבעצם מייצר אפשרויות שהמחשב מייצר לבד. בוא נשנה לו את התסרוקת קצת. הופ. בוא נעיף לו את הפוני, אין פוני יותר. קראתם את הראש? למה זה חשוב? זה של חברת NVIDIA, מה שאתם רואים. NVIDIA הפכה להיות חברת Machine Learning. זה קורה גם בווידאו. פייק ניוז, זוכרים? האיש הזה שולט על דמות וידאו של פוטין. האיש הזה שולט על דמות וידאו של טראמפ או של ג'ורג' בוש. המשמעות היא שאנשים יכולים לייצר מסרים שבכלל לא היו ולא נבראו אף פעם. אבל לא הכל רע ושחור. אני רוצה לסיים בדוגמה שהיא פרויקט של גוגל, שנקראת גוגל דופלקס. מי כאן שומע על גוגל דופלקס? אחד שומע? אוקיי, אז למי שלא שומע, אני אראה את הדוגמה הזאת. תראו, יש לנו שתי אוזניים, פה אחד, אנחנו רגילים לדבר אחד עם השני, לא להתכתב כל היום. עם כל הכבוד לצ'אט בוטים, הכי קל לנו לדבר, להעביר מסר.
אז מה שקורה זה שהטלפונים שלנו יהיו כל כך חכמים וטובים. זוכרים שאמרתי לו, call my wife, מה הוא עשה? קשר לאשתי? אתה תוכל לבקש מהטלפון שלך את הדבר הזה. Make me a haircut appointment on Tuesday morning, anytime between 10 and 12. מה אני מבקש ממנו לעשות לי? לקבוע לי מה? תור למספרה. אז בואו נראה רגע אחד. מה שאתם תשמעו עכשיו זה בעצם את הגוגל אסיסטנט מתקשר למספרה ומדבר עם בן אדם כדי לקבוע את התור הזה. שימו לב לזה. What you're going to hear is the Google Assistant actually calling a real salon to schedule the appointment for you. תשמעו איזה disruption זה הולך לעשות. Haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. מכונה. Sure, give me one second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. You have an appointment at 10 a.m. and 12 p.m. Depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now? Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks, great. Have a great day. Bye. מה שחשוב זה איך הם השתמשו בטכנולוגיה הזאת. תראו, לגוגל יש מעל 65 מיליון בתי עסק שהם על גוגל מפס. מה שחשוב זה כזה דבר. הם נתנו למכונה הזאת להתקשר באותו זמן, באותו יום, באותה שעה, ל-65 מיליון בתי עסק, ושאלו שאלה אחת. Hi, what's your opening hours, please, this week? הבן אדם ענה בצד השני, והם עדכנו 65 מיליון בתי עסק בשעות פתיחה. Hello, what's your exact address, please? אמרו להם את ה-exact address. עדכנו 65 מיליון בתי עסק. כלומר, זה יהיה מיקרו-טאסקס למשימות לדברים האלה. לא עכשיו שיחה לאכול את הראש אחד עם השני. אגב, הטכנולוגיה הזאת נמצאת אצלכם בטלפון. המכשירים שלכם מבינים אתכם. מה זה האייקון הזה, זוכרים? מיקרופון? תראו, אתם יכולים לדבר על הטלפון שלכם והוא יבין. שימו לב לזה. פעם אחרונה שאני אפתח את הטלפון ואז אסכם וניפרד. אני רוצה לכתוב אימייל חדש. רוצה לכתוב אימייל? יופי, אני אפתח את הג'ימייל שלי, אני נכנס כאן על הכפתור האדום כדי לכתוב אימייל חדש. אני לא יודע מה אתם עושים כדי לכתוב אימייל, אבל במקום להקליד כאן עכשיו, יש כאן אייקון מצד שמאל למטה של מיקרופון. אני נכנס על האייקון הזה רגע ו... תקשיב ותקשיב טוב. אני אדבר ואתה תכתוב כל מילה שאני אומר. זאת אומרת שכל מי שמקליד עם אצבע אחת על מקלדת יכול להיות רגוע. המקלדות הולכות להיעלם לגמרי. אנחנו רק נדבר עם המכשירים שלנו, הם יבינו בדיוק מה הם צריכים לעשות, והם יעשו את זה. יכול להיות שאתם רואים פה גם כמה טעויות. זה עובד ככה ככה. אבל גם זה ב-95% נכון. אבל גם אנחנו בתור בני אדם לא שומעים כל כך טוב. מה שמעתם, יאני או לורל? ועדיין המכונה כן תלמד את הקונטקסט וכן תייצר מצב שבו אתם חוסכים זמן באמצעות הדיגיטל. אז בואו נסכם. איך אנחנו רותמים את העולם הדיגיטלי והשינוי הדיגיטלי, גם בארגון וגם בחיי היום-יום שלנו? תראו, דיברנו על שלושה דברים. תמיד תזכרו את התרבות הדיגיטלית. יש לכם מקורות מידע זמינים ברשת, יש לכם כלים טכנולוגיים לשיתוף המידע הזה, אפילו בתלת מימד, ותמיד תזכרו את חמש תבני היסוד של תרבות דיגיטלית. פרסונליזציה, קסטומיזציה, סושיאל, מובייל ולוקל. דבר שני זה השיפור הטכנולוגי. תתנסו בפתרונות דיגיטליים, כן, אל תפחדו מהדיגיטל. אתם רואים אייקון שלא הכרתם, תלחצו עליו. זה יעזור לכם לחסוך בזמן ולהתייעל, תראו סרטונים פי שתיים, תקלידו עם הקול שלכם. הדבר השלישי והחשוב ביותר זה השינוי תפיסה. תראו, יש לכם יכולת למידה עצמאית ומהירה. יש לכם אולי עכשיו קצת לפתח לכם קצת את הסקרנות לחידושים. מי שלומד ופתוח בראש החידושים, הוא זה שיתמיע טכנולוגיות חדשות גם בחיים שלו וגם בארגון. אגב, מי שיתמיע טכנולוגיות חדשות בחיים שלו יהפוך להיות רב ערך לכל הארגונים שמנסים לעשות הסתה לדיגיטל, גם של העובדים וגם של הלקוחות. הם אלה שיהיו כוח העבודה הרצוי. חבר'ה, הדיגיטלי כבר כאן, לא יחכה לכם. אל תהיו לי כמו נוקיה או כמו קודק. שאלות למי שיש? אם אין לכם שאלות, יש לי עוד דבר אחד לתת לכם. אם אתם רוצים, המצגת הזאת, אתם יכולים להוריד אותה. כלומר, אני יודע, זה היה המון המון חומר. אם אתם רוצים, יכולים להיכנס לקישור הזה, digitalculture.co.il/hello, יכולים פשוט להוריד את המצגת, לצפות בה, להבין בדיוק במה מדובר.
זה גם אגב disruption, כן, אנחנו נכתוב, אתם פשוט מצלמים, שזה גם קטע מעניין. תודה רבה לכם על הזמן ועל ההזדמנות להיות כאן היום, תודה רבה לאבי שאירח אותי. אני חושב שקיבלתם משהו מההרצאה הזאת, ואולי השתנתה לכם קצת התפיסה. שיהיה לכם יום טוב, בהצלחה, תרגישו טוב, תודה לסבלנות.